כך ייראה שדה הקרב העתידי. אחד האתגרים היותר גדולים של מערכת הביטחון זה לחזות את שדה הקרב העתידי. אחת הסיבות לכך היא התאמה של מערכות לחימה לאיומי העתיד, בניסיון תמידי לייצר יתרון מול אויב שיודע גם הוא להתפתח ולהתקדם. ראש מפעד במשרד הביטחון, תת-אלוף במילואים והדוקטור דני גולד, הציג השבוע שורה של פיתוחים שייתכן ובעתיד יגיעו לשדה הקרב. אחד הפיתוחים המרתקים הוא הטנק העתידי הקרמי. משרד הביטחון היו רוצים לראות את הטנק קל יותר, קטן, זריז, קטלני, שריד, פשוט להפעלה וזול יחסית. על פי התוכניות, את הטנק יפעילו בין 2-3 לוחמים, ורמת המוגנות שלהם תגדל באופן משמעותי. פיתוח נוסף שצפוי לשנות באופן דרמטי את הלחימה הוא כדור ראשון, מערכת אלקטרו-אופטית שמולבשת על רובי סער ומשפרת באופן דרמטי את סיכויי הפגיעה בכל מצבי הירי והתרחישים. הלוחם לוחץ על העדק, אבל הרובה יורה רק כאשר המטרה מופיעה במרכז הכוונת. פיתוח נוסף שצפוי לשנות דרמטית את יכולות הצבא בגזרה של הים הוא הקצבם הקטן, כלי צולל בלתי מאויש. מדובר בצוללת זהירה ואוטונומית למשימות צריקה ומיפוי, מפותחת בישראל בשיתוף פעולה של מפאת לאוניברסיטת בן גוריון, אופיינת ביכולת צלילה מהירה וכמעט אנכית, עולה כשליש מצוללת מקבילה היום, ועולה עליהן ביכולת לרחף ולנוע לכל כיוון. לצידה מפתחים היום גם קצבם גדול כיסרון, צוללת אוטונומית למשימות חשאיות, כלי בלתי מאויש ייחודי בעולם למשימות מודיעין בחזית הטכנולוגיה העולמית. בקנה של מפעד פיתוחים נוספים, והדרך ליישום עוברת בשורה ארוכה של ניסויים, לאחר מכן תקצוב ואז החלטות בפועל. אם הדברים יקבלו אור ירוק, אין ספק כי מדובר בשדרוג של ממש בעתיד הלחימה של צה"ל.